לא רוצה, לא. הבנתי אותך, מה זה? טוב, אבל אני לא יכול לפתוח את זה. עכשיו, מי אחראי לזה? מה זה? יאללה, דוד, אתה נבדוק, יאללה, יאללה. יאללה, פתח, קדימה, יש לך זמן. שאני לא אתחיל לבכות פה. תן איזה דמעה בבקשה, אחי. מה, זה מרגש, קח את זה. אבל אתה לא יודע מה קיבלת, אחי, יש שם... אני הכי גדולה, שמות... אתה יודע מה יש שם. הבאתי לך חיתול של אילי. משומש. אין לי בעיה. אני בכיף. טרי טרי. איזה כבוד. פאק. איזה ריספקט, יאללה. עכשיו אתה בוכה כבר? וואו. אהבת את הדיסני טור? אני פותח. זה עולה לי על הראש? איזה קסטלה. אתה לא חתיך? לא. וואו. יאללה, איך זה יושב. אתם לא מבינים איך זה יושב. בדיוק כמו שאתם יושבים לי על החיים, כל כך טוב זה יושב, חבל על הזמן. וואי, איזה אלופים. תודה לאדווה, אשתי האהובה. אמירוס, תודה, יא מלך. איך אומרים את זה? אשי אהוב. גלעד יצחק שלא פה. אלוף, מלך, תודה. גרינגרס יא גיבור, כל הכבוד. תודה רבה רבה רבה. דן מוקדי, שנותן לנו פה את כל המקום הזה לצנוח. תודה רבה. אולצי האלוף עולם. אם יש אלוף עולם פה זה אתה אולצי, תודה. ויטלי הפוליקרבונט, אני שכחתי להגיד לך תודה, אז תודה. ויטלי המלך, אוהב אותך. ז'נקה, אתה בלעדיך חצי מהדברים שלי לא היו מתפקדים. לא היו מתפקדים. תודה ז'נקה, תודה רבה. ג'וני, יא גיבור גיבור גיבור, אין דברים כאלה אחי. מאחל לכל החברים שלי להיות כמוך. ג'דקה, אתה מבחינתי השראה למוח. ככה נותן לו לגדול ולגדול כל פעם. יעל, יא גיבורה, מה המשרד היה עושה בלעדייך פה? ואני חייב לך שוקולדים, אז אני אחזיר לך שוקולדים. אלופה, תודה. הניצוץ הוא החומר של הניצוץ. יא מלך, אלוף, אלוף, אלוף. אחי, אני אוהב אותך, אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. בחורף אנחנו סנובורד, בחורף אנחנו עושים סנובורד. מאיה, מי בראש, אה? לא לוותר, אף פעם, תמיד לדחוף קדימה, אה? אלופה, תודה רבה. מיכל, יא גיבורה. את סוג של השראה גם פה במקום הזה, לראות אותך ככה פה מסתובבת והולכת ככה, הכל רגוע, הכל דממת אלחוט ועושה את הכל ככה בשקט בשקט מאחורי הקלעים. אלופה, תודה רבה. מקסימוס ובנו, יא גיבורים. אני עוד אראה לכם מה זה, אני אתפוס אתכם ואני אראה לכם מה זה לשתיכם, יא אלופים. אוהב אתכם, אין דברים כאלה. נופר, מזל טוב על החתונה, לא הייתי תסמך. את המטוס מניע. נטע, אני אוהב אותך, יא גיבור. אנחנו עוד נעשה חיים באיטליה עם בלוס. לגמרי להגיד על הבחורה הזאת, מה רק ללמוד ממנה, איך לדחוף קדימה ואף פעם לא לוותר ותמיד להחזיק במושכות. גיבורה, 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 כל הכבוד לך. סגיס, סליחה על הדרוג. אוהב אותך המון, אוהב אותך המון, גיבור. תומאס, אתה לא עולה לפן, שיהיה לך ברור, אתה לא עולה לפן. אנחנו נגיע לאיטליה להתחשבן איתך על הדבר הזה. ערן, אתה צריך להפסיק ללכת לחדר כושר קודם כל. הפסיק. הפסיק? אז תודה רבה לך גם, אלוף, אני אוהב אותך המון. עופר, שאני אזכה לטוס עם הקסדה הזאת הרבה איתך. מה זה תודה יא אלוף? אני בא לך היום יום שישי, אני לא יכול שישי הזה, שישי הבא בערב אני אצלך, אנחנו מקפלים מצנח בארוחה המשפחתית. יא מלך, רון, מה שכל זה, ככה, כל מה שאני חווה עכשיו לא היה קורה בלעדיה. אין דברים כאלה, רון, יא אלופה. את סוג של מה מצניחה, אני אקרא לזה ככה. תודה רבה על הכל. עדי ועומרי. כמון, כמון. לא
אין דרך לתת לכם את מה שאתם נותנים ומה שככה כולם פה מקבלים בארץ, מה שאתם מביאים. אתם בעצם אלה שנותנים את ההשראה לצמיחה פה במדינה הזאת. פה מסתכלים עליכם, אנשים רוצים להיות כמוכם, וזה הדבר הכי חשוב, ותודה רבה לכם על הכל. ותומה, אני רוצה לראות אותו איפשהו, זה, אתה יודע, הוא עושה קואוץ' לבן שלי, אני מעכשיו סוגר בטאנל. אני משלם לך שיעשה קואוץ' לבן שלי שמה. תודה רבה. ושנון. דפני שנון. גל, בגלל הדעה זה דף ישראל. עכשיו יש לך כוונת, אתה לא יכול עכשיו אני לא... מהפריים. אני הבנתי את העניין, זהו, זה הלך עליי פה, הלך, הלך. יאללה, עולים לעשות איזה טנדם, ואחרי זה... איפה הקסדה? וואי, בוא נראה איך זה יושב, אני לא מבין. חמניה!